במרכז הבינלאומי לעיצוב הגוף אנו מתמחים בפתרונות כירורגיים ואסתטיים מקיפים המותאמים בדיוק לצרכים ולרצונות שלכם. הניתוחים אותם אנו מבצעים הינם ניתוחים לעיצוב החזה הנפשי והגברי, ניתוחים לעיצוב הפנים ולהצערתם, ניתוחים לעיצוב הגוף לאחר הריון ולידה, וניתוחים להסרת עודפי עור לאחר ירידה במשקל, כמו זרועות, ירחיים, עיצוב ישבן, הרמת פלג גוף תחתון ועליון. כמו כן אנו מבצעים ממסת שומן בטכנולוגיות מתקדמות כמו וייזר היי דפינישן. מחלקת האסתטיקה הוקמה ומובלת על ידי רופאים ואנשי מקצוע מומחים בתחומם, ובה מבוצעים מגוון טיפולים אסתטיים הכוללים הזרקת חומצות, עיבוי שפתיים, הזרקת בוטוקס, טיפולי פילינג, טיפולי אנטי אייג'ינג שונים וטיפולים בטכנולוגיות מתקדמות. אנו גם מטפלים בצלקות ניתוחיות, אנחנו מטפלים בקמטים ורפיון עור, בכתמי שמש, כתמי גיל ופיגמנטציה. אנחנו עוסקים בחידוש מרקם העור, מיצוק עור הפנים ואזורי הגוף השונים, טיפול בוורידים ונימים בגוף ובפנים, טיפול בסימני מתיחה ועוד. אצלנו תוכלו לקבל את כל הפתרונות למגוון של בעיות אסתטיות במרכז רפואי הוליסטי אחד. אנו מטפלים באלפי מטופלים מרוצים, תוך התייחסות לצורכי המטופלים, מקטינים סיכונים רפואיים ככל שניתן, ומנסים להשיג תוצאות אסתטיות מקסימליות.